יש את הגמרא בברכות, מכירים את הברכה הזאת? גמרא, הגמרא בברכות, אם אני לא טועה, חף ג' אומרת הגמרא שם, על אותו אדם שההלכה גם נקבעה לפי הגמרא הזו. איך הגמרא אומרת בברכות? נכנס אדם יהודי ירא שמיים. נכנס לשירותים ציבוריים. והוא ידע שאסור להיכנס עם תפילין לשירותים, אפילו מכוסות. מה עשה, אומרת הגמרא? שם את התפילין שלו בתוך כאלה, כמו, אתה יודע, כמו כברות כאלה. בחוץ, מחוץ ל... זה ככה, שם אותם כזה, כמו איזשהו... להחביא אותם בינתיים ככה, מעל השירותים כזה. אומרת הגמרא, נכנס להתפנות, יצא. אין תפילין. אומרת הגמרא, הלכה פרוצה אחת מהשוק שמצאה תפילין. לקחה את התפילין, ועל התפילין היה שם של הרבי. נכון שאתם מדפיסים ועושים מתנה לאנשים נרתיק של תפילין, אז אתם כותבים שם את השם, פלוני אלמוני, נכון? אז היה כתוב על הנרתיק שלו פלוני אלמוני. הלכה לישיבה של פלוני אלמוני ואמרה, אתם רואים אותו? זה היה איתי. ואחרי שהיה איתי, ברח, לא רצה לשלם. אם אתם רוצים את התפילין שלו, תשלמו לי את מה שהיה איתי. אומרת הגמרא, הסתכלו על הפרוצה הזו ואמרו, מה? היה איתך? אמרה, מה זה היה איתי? היה איתי, התפילין היו לידו. סיים את מה שסיים, לקח את התפילין וברח. תפסתי לו את התפילין ואמרתי לו, היי, אם אתה באת אצלי זה עבודה, לא שילמת, אתה תשלם. הלך, אז אמרתי, טוב, אני אמכור את הדבר הזה. עכשיו אני רוצה שתיקחו את זה, תשלמו לי על מה שהוא היה איתי. אומרת התורה, הגיעה לישיבה, בא בוכה, אומר להם, היה היה התפילין שלי. אמרו לו, שושו השואל, חלי תפילין שלי, אה? יוסף, תפילין שלי. אמר להם, כן, התפילין שלי, עד שלא מה קרה לי, אני איבדתי את התפילין. אמרו לי, איבדתי תפילין, איבדת את הראש. לא, התפילין שלי, הייתי באיזה שיר, לא, אנחנו יודעים איפה היית, מאמי. לא, אני נשמע, מה זה, איפה הייתי? אתה היית ועשית ו... אני? כל הישיבה אמרו לה, היית ועשית ותתבייש לך. מכרת את תורתך ואת תפילין שלך, מכרת בשביל פרוצה. אומרת הגמרא, מיד עלה על הגג והתאבד. ברא ברכות. אמרה תורה, הלכה למעשה למדנו שאם אדם נמצא במקום ציבורי, יכול לקחת את התפילין ולכנס לשירותים. מחוסות, מקום ציבורי, לוקח את התפילין ומכניס אותו לשירותים איתו ביחד, אין מה לעשות. מפה הלכה מתירה. אבל אומרת ההלכה, כל הישיבה שלו שהאמין על הפרוצה בשוק, דם ראשו על ראשם, שהבושה שבישו אותו, זו בעצם הרצח שהוא נרצח על ידם, ואין להם מחילה. כי בושה זה מוות. אומר הקדוש ברוך הוא, אני מוכן לסבול, לספוג הכל. לבייש בן אדם, אני לא מוכן. ועל זה אומר המהרש"א, אומר אפילו בידוע לך, ידוע לך, שאדם מתבייש ממשהו, ואתה יודע על חברך שהוא מתבייש, והדבר הזה שהוא מתבייש בו הוא ידוע לציבור. סתם לצורך העניין, יש לך חבר שעכשיו אבא שלו התגרש. למה? אמא שלו בגדה באבא שלו. וכולם מדברים על זה שאמא של חבר שלך בגדה. אומר המהרש"א הקדוש, אפילו בידוע, בציבור, דבר הבושה. ואתה יודע שהחבר שלך מתבייש בדבר הזה, והדבר גלוי וידוע. אסור לך להזכיר את הדבר הזה, שמא יתביישו ממך עוד אנשים. כולם יודעים שהיא בגדה. עכשיו אתה אמרת לעוד אחד שהיא בגדה, ובגלל שאמרת החבר שלך עכשיו עוד פעם מתבייש בפני עוד בן אדם, דע לך, אומרת הגמרא, סגולה לקבור בנים בחייך. והרוצה לראות במיטת בניו, אפילו בגלוי,
גלוי, ידוע דבר הבושה, ילך ויוסיפה על אחת כמה וכמה. כולם יודעים שהיא זנתה. ואתה יודע שחבר שלך מתבייש בזה. ואתה הולך לומר למישהו, אתה יודע למה ההורים שלו התגרשו? אמא שלו זנתה. כולם יודעים. הוספת עוד אחד, אומרת הגמרא עליך, בידוע עליך, שאתה ביישת עכשיו עוד בן אדם, ביישת אותו בפני עוד בן אדם. ועליך נאמר שיש לך סגולה מעכשיו מתנה לחיים, לקבור את בניך בחיים שלך. למה? כי אתה קברת עכשיו בן אדם, שהרי בו ידוע שאדם מבושה קובר את עצמו. אדם מהבושה מוכן למות. אדם מהבושה תולה את עצמו, זרוק את עצמו. ואיך אומרת הגמרא בבא מציעא? ככה מביאה הגמרא. טוב לו לאדם שיזרוק את עצמו לכבשן האש. תתאבד. ולא ילבין פני חברו ברבים. עדיף שאתה תתאבד ולא חבר שלך יתאבד בגללך. שים חבל, אל תשים לאחר חבל.